חמש נרות שחילקנו עכשיו ולהגיד חמש פעמים שאומרים פעם אחד אנא השם מושיע נא זורקים לכאן, זורקים למדורה את הנר זה כנגד חסד שבגבורה לא משנה, אנחנו ואחר כך עוד פעם אומרים אנא השם מושיע נא לא אצליח נא, אנא השם מושיע נא עוד פעם זורקים עוד פעם אנא השם מושיע נא, עוד פעם זורקים. ככה חמישה פעמים זורקים כנגד חמש נרות, כנגד חמישה חסדים שמתקים את הגבורות. ואחר כך אומרים, בלי לזרוק, אנא השם מצליח נא, אנא השם מצליח נא, ואדם יכוון שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכו. המארגן, אז הוא התנצל שהיה שם רק אולי 300 אנשים, במקום שיהיו הרבה יותר. אז הוא אומר, אמרתי לו, אני רואה פה, לא יודע, מיליונים, מיליארדים של יהודים. אומר, כבוד הרב, מה זה? מה זה מיליארדים? אנחנו נספור אותם, מכירים גם את השמות שלהם. אמרתי לו, לפי ספר היצירה, ספר היצירה זה אברהם אבינו, כרגע אנחנו לא בישיבה, אז מותר ללמוד קבולה. הרבנים יסלחו לי, אבל זה גם לפני פורים, וגם כתוב בשער הגלגולים, שאדם שלא ילמד, סוד יחזור בגלגול אז כל מי שחס ושלום אחרי 120 שנה ילמד רק את הפשט יעלה יגיד אנחנו היינו פה עם הרב אפג'ן פה על הגג ולמדנו קבולה אני לא צריך להתגלגל אז רק תשמעו ספר היצירה זה חיבר אותו אברהם אבינו יש מייחס לאברהם אבינו הוא אומר בפרק ב' משנה ב' אומר ככה אומר ספר היצירה יהודי אחד כיוון שהוא עשוי מנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה וכו' וכו', יש לו את כל הבחינות, מה שאין כן עמים אחרים, אז יש לו כוח בעוצמה. מה הכוח בעוצמה? יהודי אחד יושב ללמוד, יש לו כוח של אחד. בא השני, זה שתיים כפול אחד, אז זה שניים. בא השלישי, אז זה שלוש כפול שתיים, זה שש. בא הרביעי, יושב איתם ביחד, זה ארבע כפול שש, זה 24. וכולי וכולי, קיצור, עשינו חשבון בישיבה, זה יצא לנו 40 מיליון זה 11 אנשים, משהו כזה. אז כמה בישיבה, ברוך השם, יש 100 ומשהו שבאו לפה, אז יש מיליארדים. אז אם אנחנו בעזרת השם נגיד ונאמר הכל ביחד, בכל אחד, אז בעזרת השם יש איזה כוח עצום לבטל את הגזרות הקשות שאנחנו נמצאים בעיצומה, השם ישמור ויציל. ובעזרת השם יהיה נס יונו